יואו, איזה ברלין פה, אוו. רייס פינדר. משהו אחר קרה. הוא בתחת. בתחת, מקום שקוראים לו תחת. תחת. זה באבן גבירול. מה זה אבן גבירול עכשיו? זה אני צריכה ל... על מה אני מגיע? על חללית אני אגיע? רייס פינדר. פתחנו מקום מיוחד באבן גבירול. זה אזור חדש. לא, זה לא. לא. יש פה למעלה בנק ודואר ו... אבולאפיה. נראה לי שאני אלך לאכול איזה אבולאפיה. רייס פינדר בתחת. תאריך? הוא חושב, הוא איש חושב, הוא אמן, עזבו. מה? 12. הוא חושב שב-12. יום רביעי. הוא נראה לו יום רביעי. תבואו, תבואו כל יום, נראה מתי זה יהיה. תודה שלום.